הגעתי לקמפניה בראשון לציון, מסעדה לאוהבי הבשר, אבל לא סתם בשר, בשר טורקי. שמעתי שיש פה אווירה טורקית, צ'ייסרים שאוהבים באוויר, ונתחים של בשר שחותכים על המקום, ועושים ככה, כמו נאסר. באתי לראות אם זה שווה את הכסף שלכם, אם זה טעים, ואם באמת מעיפים פה צ'ייסרים באוויר. אהלן. מרבה. היי, מה קורה? שלום. מה אמרת? מרבה. מה זה? שלום, בטורקי. וואו, ממש טורקי פה. כן. אז מרבה. תודה. אני מציצה וקוראת לך. תודה רבה. כיסאות הכי לא נוחים בארץ. אני לא יודעת. או, זה כיסא נורמלי. פרנה מרוקאית? אנחנו בסלט טורקית. סלטון שובר וסלט עדשים מגיע עם פרנה מרוקאית, עוד פעם. ריזוטו בטורקיה, אני לא מבינה מה הולך פה. קורל? אז אני אקח את הפנטרה ורוד. אוקיי. ופה אני כן אבחר דווקא במנה שהיא אותנטית, ואני אקח את הפידה דונר. אוקיי. סבבה? היא פה לבד, ואני רוצה לשים לה זמן כדי לראות כמה מלצרית אחת יכולה. עכשיו ג'קי, זה הסיגר. אה, תודה רבה. סיגר במילוי כבד. קודם כל היה כתוב שיהיה פה נאנה ואין פה שום נאנה. יש פה רק פטרוזיליה. כמעט ולא אכלתי סיגר שהוא לא טעים. אני אוהבת, אני חושבת שסיגר קשה לפספס איתו. ג'קי, הבשר שלנו הולך טוב מאוד עם כוס יין. יש לנו כוס יין ב-20 שקלים, אני יכולה להציע לך? טוב. כן? כן. תודה רבה. אהלן, מה קורה? אמרו לי שהטבחים פה עם תרבוש, ואתה לא עם תרבוש, אז זה לא עובד, והנה, גם לי. חצילים, בחנו קצת שמן, מלח, אחרי שפה. זה נראה מטוגן, אל תגיד לי קליטים. כמה אני סובל, יאי. הוא אומר לי קצת שמן, שימו לב, קצת שמן. זה קלוי עם הרבה שמן. וואו, טוב, שמנו זמנים, אבל בוא נודה באמת, אני נכנסתי למטבח, אני הצגתי לשף. האמת שלקח המאפה הזה לעשות בערך 10 דקות. יש פה כמות מטורפת של פטרוזיליה. נכון שזה נראה יפה וזה נראה פרש, אבל הייתי קוצץ את זה קצת, קצת יותר דק, שזה יהיה יותר אכיל. תגידו לי, לא הזמנו כוס יין ב-20 שקלים? קורל, את לא הצעת לי יין ב-20 שקלים? נכון. איפה היין? נכנסת למטבח. יצאת? סיימת לאכול? אני מגישה לך. טוב. כמה דקות. גם כמה דקות? לא, שניות, שניות. לא הבנתי. זה הסלנג, זה הסלנג. אני באה. טוב. בבקשה. תודה רבה. אני אגיד לך מה, אני אתן לג'קי אולי לטעום. לא, אתם מסכימים? וואו. זה כיף, ולא שילמתי על זה. בסוף קיבלתי צ'ייסר. לחיים, מזל טוב. אני יכולה להציע לך סיגר במילוי חלווה, בקלאווה עם כדור גלידה, וכנף עם כדור גלידה. וואו, אז תביא לי בקלאווה עם כדור גלידה. ערב טוב לך, וואי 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 וואי. זה הקלאווה. זה לא נאפה עכשיו, זה קר. אם הם היו מגישים את הסירופ חם, ממש, הרי הביאה את זה בפינג'אן. זה שנייה לשים את זה ככה על הגז ולהגיש את זה, ואז היה חום וקור וזה היה הופך את זה למושלם. תודה רבה, תודה רבה. אז לסיכום, לא הכל היה טורקי, ובתפריט היה כתוב לי ריזוטו ופרנה, אני לא אוהבת את זה. על זה שהכיסא לא היה לי נוח, אני מורידה עוד חצי נקודה, ועל זה שהיא שכחה את הכוס יין, אני מורידה עוד חצי נקודה. ולכן ציון במדד ג'קי לקמפניה בראשון לציון הוא 8.